חורש את הארץ מעיר לעיר, מכפר לכפר, ושואלים אותי איתמר, מאיפה האמונה? מאיפה הביטחון? ואני אומר לכם, תסתכלו עליכם, תסתכלו על משפחת דימנטמן היקרה, על הרב מוטי ותיאה, על דוד, על גיבורי חומש, ובעזרת השם מנצח. ראיתי אתכם בחומש, בגשם השוטף, כל כך הרבה אנשים עולים בתנאים, לא תנאים, כי אוהבים את ארץ ישראל, ובעזרת השם ננצח. אבל כדי לנצח צריך להבין, מוריי ורבותיי, צריך להבין מה קורה כאן. אני מסתובב בדרום, נשים אומרות לי, איתמר, אנחנו מפחדות ללכת לקניון. אני נוסע לדימונה, אומרים לי לוקחים פרוטקשן, חייל צהל אומר לי, אמרו לי שיעשו לי הנחה בפרוטקשן, הנחה בפרוטקשן, ואני חייל צהל. הלכנו לדרום לנטוע, לחזק את ארץ ישראל, ואני רואה את כל הבריונים שם שמרימים יד, ובנט נכנע וממשלת ישראל נכנעה. הכי מצחיקים אותי אלה בשלום עכשיו, פתאום כל אחד מהשמאלנים הפך להיות חכם חנוכה. מה זה? שליטה, שליטה, הם אומרים לי. דריבות ביניים הם פתאום מתמודד ומתעניין בהלכות שליטה. מי אתה שתדבר מול גדול הדור? הרב דוב, ליאור, שליטה. אחרי כל הדברים האלה, אנחנו מאמינים, ממאמינים, ואנחנו בעזרת השם ננצח. אבל אנחנו ננצח אם אנחנו לא רק נסתפק בהפגנה הזאת, אלא נחזק את יוסי דגן גם מחר וגם ביום ראשון, ונחזק את ראשי המועצות, ונהיה בשבוע הבא ביום שלישי בהפגנות בצמתים, ונצא לרחוב ונצעק ונזעק, בנט תתפטר, בנט תתפטר, בנט תתפטר, בנט תתפטר. ואחרי כל זה אנחנו לא חוששים, כי